וכוס מים זה שני זה מים. אפשר לזור אחד ולזור אחד. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן. טוב, בעזרת השם יתברך, יהי רצון שכל מה שנאמר יהיה לשם השכינה הקדושה בירושלים טובה. יש פה וי-פיי? קליטה פה במקום? יכול להיות מי שמכיר? יש וי-פיי. יש משהו פה, איזה קליטה, או שנעשה נקודה? איזה נקודה חמה שם בפתח? שלא יהיה פה לשידור חבל. אתה יודע איך עושים את זה רבנו, את הנקודה הזאת? לא, אבל אין פה, אין, אני לא מאמין שיש. לא, אני אומר, אם יהיה טלפון אחד שם איפה שהוא יושב הצדיק על הפתח, אפשר לפתור נקודה. כן, פתח זה לא בעזרת השם, פשוט שיהיה... זה איך הטלפון הזה? כן. אני רגע שנייה, שנייה. הפוך ליד הדלת, נראה. כי שם זה פורן, קליטה, משם לשם, נראה לי שזה זה. טוב, בעזרת השם יתברך, רצון שכל מה שנאמר יהיה לשם יחוד קודשה ורכושכינתה, ועל ידי זה יושפע שפע רב גדול מאוד, לאמא רחל, השכינה הקדושה, לירושלים טובבה, ואל שדי ימלא עלי ריבונו של עולם, חטאתי, אביתי, פשעתי, והרני מתחרט חרטה גמורה, והרני מקבל עליי, בעזרת השם יתברך, מצוות עשה של התשובה. כמו שכתוב בתורה, ושבת עד אדוני אלוהיך, ושמעת בקולו. אני אגיד פסוק, בסוף תענו אמן. וינועם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננהו, אמן. וינועם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננהו, אמן. אנו ליהו ליעננו, הכל לחי העולמים, אמן. בעזרת השם יתברך, ישתבח הבורא בכל עולמות. איך עדיף עם המיקרופון או... בלי המיקרופון. עד צדיקים? מה שתגיד זה? נשמע טוב, לא? בסדר? סוף דבר, הכל נשמע. שמשמור עליכם, אמן. טוב, אחים יקרים, בעזרת השם אני אגע בכל מיני נושאים, לא להתבייש להרים את היד, לשאול שאלות. השם ישמח אתכם, אמן. ובעזרת השם יתברך, נזכה כולנו יחד להתחזק ולהתעורר לתשובה שלמה, אמן. דבר ראשון, אחים יקרים, לא לשכוח, מי שעדיין לא בירך ברכת הלבנה, הלילה, זה הלילה האחרון שאפשר לברך, לא לשכוח, מאוד מאוד חשוב, ברכת הלבנה. תודה רבה צדיק. יש דיבור בזוהר הקדוש שכל הזעיר ובמדרש, שכל הזעיר בברכת הלבנה, בשמחה, בטוב לבב, לפני חי העולמים, כל מי שמברך ברכת הלבנה, כתוב בזוהר הקדוש, שמלאך המוות לא שולט בו, לא שליט בו, וינצל ממיטה משונה באותו החודש, בזכות ברכת הלבנה. כמקביל פני השכינה, זה דבר גדול ואדיר, ברכה קצרה לערך, כן, כמו הברכה שאנחנו מברכים, אשר יצר את האדם בחוכמה, בעזרת השם יתברך, כל אחד יכול, לשתף בין החברים, הלילה זה הלילה האחרון, וזו זכות גדולה, בעזרת השם יתברך, זכות הרבים תלויה בכם. הרבה שואלים, הרב, למה אתה לפני השיעור
אומר תחזרו אחריי, ריבונו של עולם, חטאתי, אביתי, פשעתי. למה כל זה? תתחיל את השיעור. בשביל מה לעכב את הציבור? הרבה שואלים. אז בסייעת הדשמיה, אומרים לי גם לא ראינו רבנים שמתחילים שיעור ואומרים את זה לציבור. ואני אומר שזו טעות גדולה מאוד. עליבה דאמת, כל רב שמוסר שיעור, חשוב מאוד שיקיים את דברי הזוהר הקדוש עם כל הציבור ביחד. למה? כתוב בזוהר הקדוש, מלכות הדערה כמלכות הדרכיה. מה שיש בארץ יש בשמיים, וזה לעומת זה ברא אלוהים. כמו שיש את ממשלת הקדושה, יש את ממשלת הסתרא אחרא. וכשאדם חס ושלום לא עלינו לא עליכם נכשל בעבירה מסוימת, אז הוא נתפס בעבירה, וחס ושלום, כמובן שאין רשעים בישראל, ועמך כולם צדיקים, אבל הוא נתפס במעשה רשע, לא עלינו לא עליכם, דיבר לשון הרע, ריאה אסורה, התנסה, התגאה, ביטל תורה, התחצף להורים, נכשל בעבירה מסוימת, לא עשה תשובה, על פי התורה הקדושה נקרא רשע, חס ושלום. ואם רשע לומד תורה, אז התורה הולכת לסתרא אחרא. רשע מניח תפילין, אז האור הולך למקום לא טוב. לכן אומר הזוהר הקדוש, לפני שהאדם לומד, וזה נפסק להלכה בבן איש חי הקדוש, מרן יחידה הקדוש, רבנו ארי הקדוש, כל גדולי הפוסקים, מביאים את זה כולם פה אחד, גם לרבנו עובדיה עליו השלום, בחזון עובדיה, ימים נוראים, שם הרב מזהיר, דבר מאוד חשוב, לפני שאדם לומד, מתפלל, עושה כל דבר שבקדושה, תמיד לערער בתשובה. והבן אישך אומר אפילו כשאתה אוכל. לפני שאתה אוכל, כל אדם הוא בחינה של כהן, והאוכל זה קורבן, והשולחן מזבח. אז לפני שאתה מקריב קורבן, תהיה צדיק, שלא יהיה פיגול. לפני שאתה אוכל, גם תעשה תשובה. כי האוכל זה סוד גדול מאוד לבירור ניצוצי הקדושה. למה שהאדם פגם וקלקל, לא עלינו, לא עליכם, צריך לתקן. אז הזוהר הקדוש אומר שהקדוש ברוך הוא נקרא עילת העילות וסיבת הסיבות. שהקדוש ברוך הוא משדד את המערכות, ומה שהאדם איבד מנשמתו, מה זה ניצוצי קדושה? חלקים של הנשמה שלנו. הקדוש ברוך הוא עושה איתנו חסד, מביא את זה באוכל. כתוב רעבים גם צמאים, נפשם בהם תתעטף. הקדוש ברוך הוא מביא את כל החלקים הקדושים שנפלו מהנשמה, להבדיל כמו שאתה רואה. להבדיל כמו שאתה רואה חותכים את השווארמה. ככה ממש יצר הרע לוקח חלקים מנשמתו של האדם. אם זה ראיות אסורות, אם זה דיבורים אסורים. חז ושלום בעניין של הגאווה וההתנסות, כמו שאמרנו, אבון ביטול תורה, שלא נדבר על אבון גם הברית, רחמנה ליצלן, לא מכבד את ההורים, והוא רוח ומכפר אבון. כל הדברים הללו, כתוב הזוהר, אומר שהיצר הרע לוקח מאדם חלקים מהנשמה. השם יתברך עושה איתנו חסדים, ומביא לנו את הניצוצות האלו באוכל. רעבים גם צמאים, זה חלקים של הנשמה, שעדיין לא באו לתיקון, והם רוצים תיקון. ואם אדם לא עושה תשובה, והוא בגדר חס ושלום רשע, אז כל מה שהוא עושה זה הולך חס ושלום לסתרא אחרא. לכן הבן איש חי מזהיר, אל תניח תפילין, אל תתפלל, אל תעשה מצווה בלי לעשות תשובה. בדרך למים אחרונים עד לברז, תגיד ריבונו של עולם, חטאתי, אביתי, פשעתי. הרי אני מקבל עליי מצוות עשה של התשובה, כמו שכתוב בתורה, ושבת עד אדוני אלוהיך, ושמעת בקולו. ומי שיזהר בדבר הזה, אומר הבן איש חי בדבר הזה, תאריכו ימים על האדמה, ותזכו לעשות נחת רוח להשם יתברך מאוד מאוד. רבי דוד מרציאנו היקר, אהוב ליבנו, השם ישמור עליך. אל שדי ימלא כל מי שלימך לטובה, אמן. זכות התורה והרבים יגן עליכם אלף המגן לעולם. לכן הבן איש חי הקדוש תקע סכין חרב גדולה בלב ים להזהיר אותנו, זה גלגל הצלה, שלא נלמד תורה בלי לעשות תשובה תחילה, לא נקיים מצוות בלי תשובה תחילה, בפרט ובמיוחד בעל תשובה. יש רבי רפאל?
אז רבי רפאל יגיד לנו איך זה אמור להיות. רבי רפאל, אני רוצה עכשיו ללמוד. מה אתה אומר? איך אני רוצה להתחיל ללמוד? אני לומד גמרא, לומד משנה, לומד זוהר. מה אני אמור לעשות? רבי רפאל היקר. אתה אמור להיות שמור ברית. הצדיק? אתה אמור להיות שמור ברית. כל מה שאתה חייב, אתה לא שמור ברית, עובר אחד בשני. אז גם אומר עובדיה יוסף, עדיף, תרדם, לומד שעה אחת ביום שמור ברית, מאשר 12 שעות ולא שמור ברית. אשריך, נכון, השם ישמח אתכם, אמן. נזכה לאישה טובה, לבית טוב, אמן. אמן. ויפאל היקר. אחים יקרים, השם עליכם תחיו לעולם, אמן. שכל אחד ייקח את הדבר הזה, את היהלום הזה, ויחקוק את זה על לוח ליבו. אני לא עושה מצוות בלי לעשות תשובה תחילה. קביל נעליי. הרי להיכנס להיכל המלך זה חיל ורעדה. זה פחד פחדים. והזוהר הקדוש אומר, כל מצווה שאדם מקיים פה למטה, אז הוא נכנס בהיכל למעלה. יש היכל בשמיים שנקרא ברית מילה. רבי דוד ישב סנדק, נכנס להיכל. נוחי עבדך מואל, נכנס להיכל. כל מי שיש לו יד במלאכת המילה, בכל מיני אופנים, כמו שכותב הפלא יועץ, כל הנטפל למצווה, הנטפל למצווה כי עושה המצווה. כן, עכשיו אני מתקשר לפלוני, אומר לו, אח שלי, היקר, אתה פנוי, יש לי ברית מילה עכשיו באפולה. אתה יכול לנהוג לי לאפולה? אומר לי, כן, הרב, אני בא. איפה הרב נמצא? עושה פותי נוסעים. בשמיים כאילו עשה את הברית. בוודאי. לכן אומר הפלא יועץ, תהיה נטפל לחכמים. תהיה נטפל לצדיקים. כי כל מה שהם יעשו, אתה יש לך חלק. שותף שלי. אתה שותף שלי. מי לא רוצה להיות שותף של בורא עולם במעשה בראשית? אשר ברא אלוהים לעשות מלאכת המילה. אז כל דבר וכל מצווה שאדם עושה, הוא צריך לדעת, אני בהיכל בשמיים. עכשיו אני קובע מזוזה, יש היכל בשמיים, היכל המזוזה. יש היכל תפילין, יש היכל ציצית. אם אדם הוא לא בעל תשובה, מי שבבחינה של צדיק השווה שחלקו. אבל אם אדם הוא לא יהיה בעל תשובה, זה מעכב אותו מלהיכנס להיכל. אז הוא לא זוכה להערה באמת ולעשות את התיקון באמת. לכן בשביל להיכנס להיכל, חייב לעשות תשובה, אחים יקרים. את הדבר הזה, הנקודה הזאת, היא חובה, זה חוק בא לי יעבור. כמו שכתוב בראשית, ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. כך הדבר הזה יהיה נטוע בליבנו. וכל מי שיש לו יראת שמיים יותר, ככה הוא נזהר בדבר יותר. כי הוא תמיד חושב בעצמו, אולי לא השלמתי את חוק התשובה, אולי אני עדיין חסר בתשובה, אז תמיד הוא עושה תשובה. ומי שתמיד מערר בתשובה, הוא נקרא בעל תשובה. במקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים אינם עומדים. אבל צריך שיהיה לנו את העירה הזאת. לפני קריאת שמע של המיטה, אני מערר בתשובה. לפני ברכת המזון, אני מערר בתשובה. לפני שאני נכנס לבית השם, לבית כנסת, במנחה, אני מתעכב קצת בדלת ואני עושה תשובה. אני לא נכנס כאילו באתי עכשיו לאיזה חבר. אלא זה בית השם, בחיל ורעדה. אז אולי אני חייב שאני לא אהיה בבחינה של רשע חס ושלום. ואז האורות האלו שאני מוריד, כי בכל מצווה אדם מוריד הערה גדולה. והיא נועם אדוני אלוהינו, עלינו. אז הנועם של השם יתברך, הוא יורד עלינו בזמן עשיית המצווה. ואם אני לא יהיה ראוי, אז הנועם הזה הולך חס ושלום לקליפות. ובמקום שאני אחזק את השכינה ואני אעיר במקומות שצריך להעיר, זה ילך לסתרא אחרא. זה קצת מפחיד. מישהו אמר לי, הרב, אם אני לא במקום הזה, אז לא לעשות מצוות? אמרתי לו, לא, תעשה תשובה. אומר לי, ומה? ואחר כך מה? אמרתי לו, ואחר כך השם גדול.
אתם יודעים כמה אחר כך רצו לעשות העבירה ולא הסתייע עליהם? כי המצווה הגנה עליהם, כי מצווה גוררת מצווה. כמה זה חזק, כמה אנשים אמרתי להם, תמחקו את האינסטגרם, את הטיק טוק, לפני ראש השנה, אחרי יום כיפור תחזירו. ילוי בידוע לפני בורא עולם, אתם לא יודעים, אני בקשר איתם עד היום, ועד היום זכו שלא החזירו את הטיק טוק ואת האינסטגרם. מי הרב, אני לא יודע איך להסביר את זה, אני לא מסוגל לעשות את זה. רק תסביר מה זה, הרב, אני לא יודעים מה. מה זה הטיק טוק, אני גם לא יודע, רק אמרו לי שזה המטען הכי קטלני שיש ליצר הרע. אחד הדברים הקשים בעולם שמשחיתים את הנשמה, לא עלינו, לא עליכם, כמו שאומרת הגמרא במסכת ברכות, הגמרא מביאה כל העובר אחרי אישה בנהר אין לו חלק לעולם הבא. כל העובר אחרי אישה בנהר אין לו חלק לעולם הבא. רש"י, תוספות במקום, אשת איש שווה מעשה, מפני שעוברות את הנהר, מרימות את החצאיות ורואים להם את השוקיים. מה זה הטיק טוק? מה זה האינסטגרם? מה זה אדם עכשיו נמצא לבד, שעמם לו? משעמם לו. אחרי כל מה שאתה בונה, כל מה שאתה עושה, אתה נכנס לאינסטגרם, עושה זומים, אתה רואה נשים שם, רחמנא ליצלן. כמה אדם צריך להיזהר והוא רחום מכפר עוון? שלא להיכשל בדבר הנורא הזה. זה עוקר את הנשמה, לא עלינו, לא עליכם. אדם מערער, וגם הרבה נשים נשואות רחמנא ליצלן. לא שברווקה זה יהיה מותר חס ושלום. זה היום ונורא, זה קשה מאוד. באשת איש השורש לא עלינו, לא עליכם, והוא רחום מכפר עוון. לכן הקדושה היא בעיניים, זה עיקר שמירת הברית. כאשר אליי איזה יהודי אמר לי, הרב, שמעתי את הדרשה, התחזקתי, קיבלתי על עצמי שמירת הברית. אבל אני אגיד לך את האמת, הרב, אני שומר על הברית, אבל לא על העיניים. אמרתי לו, אני אגיד לך את האמת, אתה לא שומר על הברית. אי אפשר לשמור על הברית. גמיר אלן, אומרת התורה הקדושה. גמיר אלן, קבלה, הלכה למשה מסיני. אין אדם מערער, אלא מה שעיניו רואות. העיניים רואות, הלב חומד, כלי המעשה גומרים. נגמר הסיפור, אתה כבר לא מאן דאמר אחי היקר. ואז לא מבינים למה קרי, למה ככה ולמה ככה ומחשבות, וקשה לשים את היד על העיניים, להגיד שמה ישראל, יש כל מיני מחשבות, ובתפילת 18 הוא לא יכול לסגור את העיניים, ועם התפילין, ויש הרבה שאלות, מה מותר, מה אסור, מה הלכה אומרת, והוא רחום מכפר עוון. לכן, אחים יקרים, ודאי שהאדם צריך כל הזמן לערער בתשובה. זה דבר מאוד חזק, ואני אומר שזה יסוד שכל התורה תלויה בו. כל מי שרוצה להרגיש חי בעבודת השם, תמיד יערער בתשובה לפני כל מצווה. אתם תרגישו את זה פועל בכם מאוד מאוד. כי לא דומה אדם לפני תשובה לאחרי תשובה. ומי שעושה תשובה אחרי, מי שעושה מצווה אחרי תשובה, הוא נקרא צדיק. צדיק עושה מצווה, המצווה סלקה ואזלה ותשה באי אלמה, טסה אומר הזוהר בעולמות העליונים, עד כתרה דדהבה דמלכה משיחה. עד לכתר של מלך המשיח. אתה מקרב את המשיח עוד כמה צעדים. מה רצית לשאול צדיק? כן, בטח. זה מה שאמרנו לפני שכבודו הגיע, בסייעת הדשמיים, אבל נחזור בשביל כבודו, בוודאי. הוא אומר, הרב יכול לתת לנו דוגמה, אני רוצה לברך ברכת המזון. אמרנו, דברי תורה, אני קם לברז לעשות מים אחרונים. בדרך לברז, אני אומר, ריבונו של עולם, חטאתי, אביתי, פשעתי. והרני מתחרט, חרטה גמורה. והרני מקבל עליי מצוות עשה של התשובה. כמו שכתוב בתורה, ושבת עד אדוני אלוהיך ושמעת בקולו, וינועם אדוני אלוהינו עלינו. מעשה ידינו כונן עלינו, מעשה ידינו כונן יהיו פעמיים וינועם. זהו צדיק. כל האומר חטאתי, אין רשות למלאך המוות לגעת בו. מה אתה רוצה? יותר מזה, אפילו אדם נוסע, יוצא לדרך. כל הדרכים בחזקת סכנה, תעשה תשובה, תהיה צדיק. שלא יקטרגו עליך בדרך. שלא יהיה אסון, שלא יהיה צרה. כן צדיק. רב, מי שלמה לדרכים, בוא נתשובה, אבל ברכת המזון משיבה לעשות את זה. שהמצווה תעלה לנחת רוח לבורא עולם, שלא יהיה לה קטרוג. כן, ודאי, אם אני בעל עבירה, מה אני נקרא, מה אמרנו? על פי חז"ל רשע, בר מינן חס ושלום. וברגע שאני עושה תשובה, מה אני נקרא? צדיק. כשאני מתוודה ואומר לפני השם יתברך, חטאתי, אביתי, פשעתי, אני נקרא צדיק, אני בעל תשובה. כשאתה בדרך בדרכים, אתה הולך עכשיו לעשות את תשובה לפני שאתה יוצא לדרך, אין לך מצווה, אתה לא מעט משום סכנה. בטח. שמרתם לנפשותיכם, כי יש...
אל תרגזו בדרך, ידוע שיש רוגז בדרך, יש דין בדרך. בתו של אדם מבצרו, שאדם נמצא ביישוב, אז יותר קל. כשאדם יוצא לדרך, אומר הזוהר, יש סכנה גדולה. לכן חכמים תקנו תפילת הדרך. כשאדם יעשה תפילת הדרך, כשאדם יעשה תפילת הדרך, ויהיה שמור ומוגן מהמזיקים. אבל בשביל שזה יעלה, צריך לעשות תשובה. אני אמרתי, כל יהודי זה ברינקס. אני אמרתי, משל, למה הדבר דומה? ראיתם את הברינקס? הם מחזיקים ביד אחת השק של הכסף, וביד השנייה את הברזל. למה? מה קרה? שלא ישדדו אותם. עזבו שזה הכל הופעה. אם יבוא מישהו יגיד לו, יעמיד אותו, אסור לו להשתמש בנשק הזה. אני יודע מבפנים. כל זה הופעה. הם עושים עד איפה שידה מגעת. אבל אם מישהו בא, אין דבר כזה לפתוח ולהתחיל לראות ולעשות קרבות. זה לא פיגוע. זה שוד. בשוד אין להם מטר. אני יודע מבפנים שאין להם מטר ללחוץ. אלא אם כן יש סכנת חיים. אבל זה במאמר מוסגר. כן, אבל ביד אחת כסף, ביד השנייה ברזל. אמרתי אותו דבר יהודי. כל יהודי זה ברינקס. כל יהודי עשיר. רקתך כפלח הרימון. רקנים שבך, אומרת הגמרא, מלאים מצוות כרימון. יצר הרע רוצה לשדוד אותך כל הזמן, רוצה לאנוס אותך. רוצה לקחת לך בכוח. מה אתה עושה? יש לי את הברזל ביד. מה זה אקדח ביד? זה התשובה. שאני מחזיק ביד תמיד ריבונו של עולם. חטאתי, אביתי, פשעתי. והרני מתחרט חרטה גמורה. והרני מקבל עליי מצוות עשה של התשובה. לכאורה תשאלו, אבל הרב עכשיו הוא עושה תשובה, אחר כך אתה יודע מה, לאיפה הוא הולך. עכשיו יוצאים, אני בדרך עכשיו למועדון. בסדר? מה עכשיו עושה תשובה ואחר כך מה? זה לא גונב, חז ושלום, דעת עליון? אז הבן ישחי הקדוש אומר, שימו לב מה הוא אומר על זה, בספר בן ישחייל, עם למד בסוף, הבן ישחי אומר, תדע לך, כשאתה עושה תשובה, זה נקרא שיש לך חשבון. הזוהר קורא לזה מערי דחושבנה. מערי דחושבנה זה אנשים שיש להם חשבון בחיים. איך כתב החפץ חיים יהודי, חנווני הכי קטן שיש. יש לו קצת קוטג', גבינה, שוקו, קצת, כלום במקולת הקטנה הזאת. יש לו מחברת של חשבונות, מי לקח, מה לקח, מה יצא, מה להזמין. אומר יהודי שכל העולמות עליו לא יהיה לו מחברת קטנה. מה יצא, מה נכנס? אתה איש העסקים גדול. אצל חי העולמים, כמה מצוות עשית לנצח. הרי שיקברו את האדם, כל זה יהיה חי וקיים ויעמוד לפניו לנצח. ואז הוא יתחיל להבין כמה פספסתי, כמה אכלתי לעשות. בעולם השפל, השקר הזה, בעולם החולף, כי גסחיש ונעופה. כל אחד צריך לעשות בכל כוחו, למסור נפש להשם יתברך. ימינו כצל עובר, אמרו חזל, לא צל של כותל, לא של דקל, אלא כמו יונה, ראית את היונה איך היא עוברת? ככה החיים שלנו עוברים והכל נגמר. אבל בבור אדם לא יוכל לתקן. עכשיו אנחנו חיים, יכולים לעשות. כל מה שתעשה זה מה שישאר לך. ואני אתן לכם איזה דוגמה קטנה. קניתי כמה דברים לאכול. השם ישמור עליכם. ועלו כל מיני כאלה לאוטו, חמודים כאלה, בני ברק, אני יוצא מפה, משם, כאלה בני תורה. והייתי רעב בסייעת הדשמיה, הדבר הזה. וכל המרבה, הרי זה משובח. זה כמו הגלדים של הבצל, כמה שתוריד, תקלף, תגלה יותר ועוד ועוד. כמה שאדם יערר יותר בתשובה, כך הוא יזכה יותר להתקרב להשם יתברך, ככה יהיה לו יותר לב טהור ברע לאלוהים. מאוד מאוד חשוב, זה בן איש, בן אישה, כולם חייבים לערר בתשובה, כולם חייבים לעשות תשובה לפני עשיית המצווה. רבנו אהרון רטה עליו השלום, יש לו ספר שנקרא שומר אמונים, טהרת הקודש, שולחן טהור. בספר טהרת הקודש הוא מזהיר מאוד על הדבר הזה. והוא אומר, למה הדבר דומה? הוא אומר לאדם שהביא דורון למלך. אבל בשביל להגיע לארמון אתה צריך לעבור בתוך היער. העולם הזה הוא יער. כתוב בזוהר הקדוש שמהארץ עד לרקיע מלא חיות רעות. מכל הזנות והפריצות ונידה וגויות ואשת איש והפעלה וחילול שבת ולשון הרע וכללות וקמה ונטירה ושפיכות דמים. ים של עבירות, נבראים מלא משחיתים.
כשהנשמה תצא, יהיה לה בעלה גדולה. אלא אם כן הוא נזהר במצוות סוכה. מי שנזהר במצוות סוכה, שידע נאמנה, שהקדוש ברוך הוא יציל אותו מהפורענות הזאת של כל הקף הקלע הזה. רחמנה ליצלן. אדם צריך מאוד להיזהר במצוות סוכה. ואמר שימתין ויצפה מתי יבוא לידי והקיימנה. במצוות סוכה זה לא רק לבנות אותה, לאכול וללכת הביתה, לישון ולטייל ולהיות כל יום ברחובות. מצוות סוכה זה להיות בסוכה, לחיות בסוכה. תשבו כן, תדורו, אני יושן שם, אוכל שם, חי שם, לומד שם, הכל בסוכה. מי שמקיים מצוות סוכה כמו שצריך, אז הקף החיים מביא את הזוהר הקדוש, שכמו שהוא נזהר לשבת בסוכה בעולם הזה, מידה כנגד מידה שהוא יפטר מן העולם, קדוש ברוך הוא יפרוס עליו סוכת שלמה, והסוכה הזאת תגן עליו ותעמוד לו. ואי אפשר לתאר ולשאר, זה כמו להיכנס לספר עם האריות והנמרים, ומתקרבים עד אליך ושמים את היד על החלון. תפתח צדיק, תפתח קצת, תתברר. לא חם, תוריד איזה חלון, שתחרר קצת. וזה המציאות בעולמות העליונים, החיות רעות מקיפות את הנשמה ורוצות למבלעי, אומר הזוהר, לבלוע אותו. אבל מי שנזהר במצוות סוכה, בעזרת השם ידבר ותלית קטן, שזה גם מבחינה של מקיף, הזוהר אומר, אז הקדוש ברוך הוא יעשה לו סוכה לעתיד לבוא, שהנשמה תצא, ואז יהיה לו איזו המתקה גדולה מאוד. נפקא מינה, אם אמרנו תלית, אז אל תלבשו את התלית של הכותנה, שזה דרבנן. דווקא דאורייתא. ויאמר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל, ואמרת עליהם, ועשו להם ציצית. מצוות ציצית מאוד מאוד יקרה. עכשיו אנחנו נכנסנו לחורף, גם מי שטוען שחם לו, כבר הטענה הזאת נפלה. בחוץ קר, קום איזה חמש מעילים אחרי היקר, תשים איזה, איזה תלית ככה רחלים טובה, היא תחמם אותך טוב, וגם כל רגע ורגע אתה מקיים את כל התורה כולה. כל התורה כולה. איפה זה כתוב? גמרא בנדרים, בדף חפי, הגמרא אומרת, וראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות אדוני. שקולה מצווה ציצית כנגד כל התורה כולה. וכל הזהיר לקיים, לא כותנה, לא כותנה, אני חוזר שוב פעם. הגמרא לא מדברת על כותנה. כותנה זה הלבן, זה הגופייה הלבנה. יש גופייה קרם. הגופייה קרם זה רחלים. חבל, אתה כבר שם, חכם לב ייקח מצוות, אתה כבר שם, וזה שני גופייה. אני לא מדבר על הרחלים האבות האלו וכו'. לא על זה, אני מדבר על גופייה. היום ברוך השם מכשור דרה, ועם ישראל צדיקים. יש היום גופייה צמר רחלים. מתוק מדבש, אתה שם אותה על הגוף, זה כמו הכותנה. זה רק מדרבנן, זה חשוב, זה שומר, מה זה רק? רבי שמעון בר יוחאי, זה לא רק. רבי מאיר בעל הנס, זה לא שומר בארץ. זה כמו שתגיד, מיליון דולר, 100 מיליון דולר. מיליון דולר, 100 מיליון דולר. מה, מיליון דולר זה לא כסף? אתה גם מצליח לזוז עם מיליון דולר, לא? תוכל לזוז קצת איתם? יפה, ברוך השם. אז 100 מיליון דולר, מה, אדם לא ייקח, יש לי מיליון דולר, 100 מיליון דולר. אני לא אשים עליי עכשיו צמר רחלים. שאלות? אם יש שאלות, בבקשה, תשאלו. אם אפשר, זה אמור 70 או 70 להקדיש לילוי נשמת אימא יקרה לי. בטח, יהי רצון שהשיעור יהיה לשם ייחוד קודשה בריך ושכינתה, ועל ידי זה יושפע שפע רב גדול מאוד לאמא רחל השכינה הקדושה, ולכל מתי עמו ישראל בפרט ובמיוחד. האמא יקרה, סגור, חתום, אין מי שחולק בדבר. כל הזמן לעשות תשובה. אתה רוצה להניח תפילין? תערב בתשובה. תוציא בפה חטאתי, אביתי פשעתי. טוב הרב, בשבת מה עושים? בשבת אסור להגיד חטאתי, אביתי פשעתי. כך כותב הבן איש חי. אז מה עושים? אני אומר את זה במחשבה. יודעים החברים התלמידים, אני אומר לך, היי, ארי, ארי. אני לא מוציא את זה בפה. כן, אבל נותן לזה קצת כוח. אני אגיד, ריבונו של עולם, הרי אני מקבל עליי מצוות עשה של התשובה. בלי המילים חטאתי, אביתי פשעתי. השם ישמור עליכם. עסקו לחיים טובים, אמן. נכון, בקידוש אומרים את זה, אמת. עכשיו אני אומר לכם בהבטחה גמורה. כל מי שיזהר בדבר הזה, במה שאמרנו עכשיו, לפני כל מצווה אני עושה תשובה. האמת זה גם בנפש של האדם. אני אומר לכם, אנוכי עבדכם טיפה סרוחה. אם אני רוצה ללמוד תורה, אין מצב בעולם שאני אצליח ללמוד אם אני לא אעשה תשובה. זה כבר בנפש. אני לא מסוגל ללמוד בלי לעשות תשובה. אתה לא יכול לפתוח את הגמרא ולהיכנס ככה. מי יודע מאיפה באת? מי יודע מה דיברת, מה ראית, מה שמעת?
בכל זאת, כל שנייה ורגע יש קטרוג על האדם, אולי בדברים מסוימים שהוא נכשל ועשה בהם. לכן תמיד אדם יעשה תשובה. בעזרת השם יתברך, זה במאמר מוסגר. אבל אתה יודע, במרוץ החיים, כל רגע לעשות תשובה, אדם לא שוכח, קשה כל דבר. אתה נמצא על אוטומט, לא יכול לעשות תשובה, לעשות תשובה. אחרי שבוע אתה כבר מבין. אתה תתרגל צדיק, ממש. אדם עכשיו עושה מידת שמה למידה, בדרך כלל הוא הולך לישון, הוא נחם שעוזר ביום שלו. או שבאיזה רגע, לפני כל מצווה מה שעליו אומר, זה דבר גדול. אבל כשחושבים על זה, לא יש לעשות כל דבר, אחרי כל מצווה, אחרי כל זה, לכן כתוב בנביא, עשי לך ציונים, אחי יקר. כמו כל דבר שאנחנו רוצים בחיים. נכון, דברים שאתה רוצה, אתה כותב, אתה אומר, אשתי יקרה, תזכירי לי. אני לפעמים בבית אומר להם, מי שיזכיר לי את הדבר הזה, מקבל ממני 100 שקל. מקבל ממני 200 שקל, רק שיזכירו לי, ככל שזה דבר יותר גדול. לא יהיה בזה זיהות תחת בשלום. מדברים כל פעם לכן ניתן לב, בעזרת השם ידבר. ותדע לך שאפילו שזה על אוטומט, זה מה שאמרנו בשם הבן איש חי. אנחנו אומרים בסליחות, ניפלה נא ביד אדוני, כרבי מרחמיו. וביד אדם אלה פולה. אומר הבן איש חי הקדוש, ואפילו אדם יתוודה ואחר כך נפל איפה שנפל, הוא עדיין בידיים אצל בורא עולם. למה הוא חי בחשבון? יעבור מי שאמר והיה עולם שכל החשבון לפניו ויעשה חסדים גדולים ממי שמשתדל בחשבון. אבל מי שחי בלי חשבון על הטול, מה בא עושה, לא בא לו, לא עושה, חי הפקר. הוא אומר הוא בידיים של המלאכים. בידיים של המלאכים אין להם רחמים. מלאך עושה שליחות, חותך. לכן לא עלינו לא עליכם מידת הדין פוגעת. לכן שהאדם עושה תשובה, נמתקים הדינים ומתבטלים הגזרות הקשות. וזה חשוב לאט לאט. בעזרת השם שאדם יפתח קצת על ענייני התשובה, יפתח דוגמה ערך פלא יועץ בערך תשובה. כל הזמן ללמוד ולעורר מה תאירו ומה תעוררו את האהבה. בעזרת השם יתברך עד שהדבר יתיישב על הלב, עד שאתה תראה שזה בעצם חלק ממך. חלק ממך, לעשות תשובה זה חלק ממני. ככה כל אחד יזכה. זה מובן, יש שאלות? מובן, נכון? אפשר להגיד גם הרב שיש מצוות, שיש מחלוקת גדולה בגמרא, מצוות צריכות כוונה, לא צריכות כוונה. אנחנו תמיד אומרים לפני תפילה לשם ייחוד, יש פה עניין של כן, הכנה נפשית. חשוב מאוד, באמת. ובאמת לזה לשם ייחוד קודשם, אנחנו מכוונים את עצמנו שזה חלק מהמצווה, אם זה תפילה, אם זה מאכל, אם זה סעודה, אם קידוש. שאל אותו במה הוא עושה, אז תגיד אם הוא עושה הכנה. נכון, השפר. אני חושב כאילו לקשר עם הדברים, ברור, אמת צדיק. בעזרת השם זה חלק מזה. וזה חשוב. ורבי נחמן מברסלב אומר שעצם העובדה שאדם אומר ריבונו שלם חטאתי, אז הוא מוחה. הוא מוחה ביצר הרע. כל מה שאני עושה בה זה לא ממני. זה לא אני. זה יצר הרע. הוא השטן. הוא בעל דבר שנלחם בי. יגר אדוני בך השטן וידום אמן. אז הוא נקרא שהוא מוחה. הוא לא מסכים איתו בכלל. אז המחאה הזאת יש לה כוח גדול בשמיים. הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה בישראל. זהו, אסר אותה על כל העולם. מי שיגע בה, יתעסק איתה, אין לו חלק לעולם הבא. הוא נחרט מעץ החיים. כמה מילים. מה זה חטאתי, אביתי, פשעתי, ריבונו של עולם? והרי אני מתחרט חרטה גמורה, בעזרת השם יתברך. והרי אני מקבל עליי מצוות עשה של התשובה. איזה מחאה זו בשמיים. רק אמר, הרי את מקודשת לי, זה נגמר, צריכה גט, ואם לא תקבל גט, זה אסורה לעולם. רחמנא ליצלן, תראו מה זה כוח של דיבור. בדבר אדוני שמיים נעשו, ברוח פיו, כל צבע עם. הדיבור יש לו תוקף, יש לו חילה תקיפה, אומר הזוהר. ולכן כל אדם שיזהר בדבר הזה, ימצא פרי גדול מאוד בכל עמלו, בכל מה שהוא עושה. בעזרת השם, זו נקודה מאוד מאוד חשובה. עוד נקודה אני רוצה לציין. ביקשו בעזרת השם יתברך, צופים בנו, שאני אסביר בקיצור עניין שילוח הקן. השם ישמור עליכם אמן. הדבר הוא גדול ונורא מאוד מאוד. השם ישמור עליכם. אי אפשר לתאר ולשאר עד איפה הדברים מגיעים. והרבה אנשים עדיין לא קיימו את המצווה הזאת. וגם מי שבא אלה אומר לי, הרב קיימתי אותה, אני אומר לו ביום או בלילה, אומר לי ביום. אמרתי לו, לא קיימת. צדיק. וגם יש כל מיני שאלות ותשובות. היה לי על החלון הרב, מי אמר שעל החלון זה שילוח הקן? חצרו של אדם קונה.
יש לנו כלל, חצרו של אדם קונה. מה שיש לך בחצר זה שלך. היונה הטילה ביצים בחצר שלך זה שלך. ומה התורה אמרה? כי יקרה כאן ציפור. בלכתך בדרך. בדרך, לא בפרט. זאת אומרת מההפקר. יכול להפקיר. מתי? לפני שהיא עושה את הכל. אם אתה שוכר דירה, אתה צריך לבקש מבעל הדירה. כי הוא בעל הבית. צריך שהוא יפקיר. יעשה את ההפקרה. ויש אומרים, הוא יפקיר וגם אתה תפקיר. אנחנו רוצים לקיים מצוות עשה מן התורה לכל הדעות של שילוח הקן. באמת איך מקיימים את המצווה הזאת? נסביר בעזרת השם יתברך איך מקיימים מצוות שילוח הקן לכל הדעות. לפני כן אני אגיד לכם מה התורה מבטיחה בעזרת השם, כי יקרה כאן ציפור לפניך בדרך והאם רובצת על האפרוחים או על הביצים, שלח תשלח את האם ואת הבנים תיקח לך. זוהר הקדוש אומר, שלח תשלח את האם. מי זאת האם? רבי דוד, מרציאנו של ליטה. האם זה השכינה הקדושה, רבי דוד. השכינה. תקים את השכינה, להקמה שכינתה מאפרה, לילוי שכינת עוזנו. ויד משיח צדקנו, בניין בית מקדשנו. שלח, אומר הזוהר הקדוש, זה תיקון פגם הברית. אחד התיקונים החזקים ביותר בעולם. שילוח הקן. שלח תשלח את האם, זימה רחל. ואת הבנים, את מה שנכשלת במוזר על בטלה, את הבנים, תיקח לך. תראו מה אומר הזוהר הקדוש. ויש אנשים שעדיין לא קיימו את המצווה הזאת. עכשיו תדעו כלל, כל מצווה שאדם לא קיים, הוא בעל מום. הוא בעל מום. חס ושלום, הוא חסר בנפש רוח ונשמה שלו. וזה דבר שלא יתוקן, גם אם יהיה בגיהינם וגם גלגולים וכו', עד שלא יבוא, יעשה את המצווה הזאת, לא יעזור לו כלום. כף הכלא גם לא יעזור לו. גיהינם גם לא יעזור לו. זה לא עבירה שהיא תתמרק. ינקו אותך ונגמר. זו מצווה שלא קיימת אותה. מצווה שלא קיימת אותה, אתה חסר בנפש. לכן, כלל גדול, אחים יקרים, לקחת פנקס, עד ודף, לעבור על כל התרי"ג מצוות. בינינו היום, תכלס, כמה מצוות נשאר לנו לעשות אחרי חורבן בית המקדש? שירושלים תיבנה ותיכונן מרב ימינו אמן. כמה מצוות יש לנו היום לעשות? אומר החפץ חיים, הוא מנה אותם. תנו עוז לאלוהים. עוז עם חולם, נקודה, אין בב. עם חולם, זה עין זין. כמה זה עין זין? 77. יש לנו סך הכל 77 מצוות שאפשר לעשות משניחה בבית. אז כשאדם עובר על המצוות, מצווה מצווה, וכותב לעצמו מה לא קיימתי, מצווה עדיין לא קיימתי. חטאת את הנה. נשוי, נתת למועל את הסכין, תגיד לו, הרי אני ממנה אותך שליח, לשרוף את זרע עמלק, לסיר את העורלה. יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ולרבותינו, מהברית, כך בורא עולם יסיר את העורלה. אפשר לתאר את הבושה, כל מצווה שעדיין לא קיים, שעדיין לא קיים, אי אפשר לתאר ולשאר את הבושה שתהיה לאדם בעולם הבא. לכן מה עושים? דבר ראשון הכי מקרים. פנקס, תראה אדם עדיין לא קיים אותה, הוא חסר, וזה צער גדול בשמיים. אומר רבי חיים ביטל בשם רבנו ארי הקדוש, ולא תגיד הוא נשלם אפרים שפתנו, אל תגיד עכשיו אני אקרא את המצוות, כאילו עשיתי, לא! מצווה שאתה יכול לעשות, שים לב מה אומר רבי חיים ביטל, שימו לב, סגור את הגמרא, סגור את הזוהר, סגור את הספר, את השולחן ערוך, לך תקיים את המצווה. כי כל מצווה שלא קיימת, אתה חוזר בגלגול העולם הזה. מה שאני לא יכול לעשות, כי אין לנו בית מקדש, אז הוא נשלם אפרים שפתנו. איך אומרת הגמרא במסכת ברכות בדף ו', רב אשה אמר, חשב אדם לעשות מצווה ולא עשה, מעלה עליו הכתוב, כאילו עשה, במה דברים אמורים? שאין בידו לעשות, אז מעלה עליו הכתוב. אבל אם אני עכשיו, איך אמר לי מישהו, אומר לי איך אני רוצה להניח תפילין, חלום שלי להניח תפילין. אמרתי לו, ומי מעכב לי, ככה וככה? מי מעכב אותך להניח תפילין? יש לך תפילין, למה אתה לא מניח? מה אתה בבית הסוהר, לא עלינו, לא עליכם? נשען על הסורגים, דבר עם בורא עולם, אין תפילין, אם היה לי תפילין, הייתי מניח? הרי יש לפניך את התפילין, תניח. אז לא ייקון לנגד עיניי דובר שקרים, שאדם לא יהיה שקרן בדבר הזה. לכן אנחנו לא אומרים, הוא נשלם אפרים שפתנו במצוות שאתה יכול לעשות. מה שאתה יכול לעשות, תקום ותלך תעשה. ראיתם את הבן ישחי מחפש שילוח הקן? ראיתם את הרב סלמן מוצפי מחפש שילוח הקן? את הבבא סאלי יוצא ברחובות מחפש שילוח הקן? אז אם כאלה גדולי עולם יצאו לחפש שילוח הקן, מי אתה שלא תצא לחפש שילוח הקן?
ובוא נגיד שיצאת לחפש ולא מצאת, עכשיו יבוא רב השם. חשב אדם לעשות מצווה ולא עשה. מעלה עליו הכתוב, לא שאני שם בבית מדרש שלך שבספר, חשב לעשות מצווה ולא עשה. פה הלכתי ממש, השתדלתי, לא רק חשבתי, עשיתי מעשה, לא מצאתי. מעלה עליך הכתוב כאילו עשית. מצוות שילוח הכן, אם נגזר על האדם, לא עלינו, לא עליכם. אם נגזר על האדם למות, אומר הזוהר הקדוש, ועשה שילוח הכן, מתבטל מעליו הגזר דין מוות. לכן מי שחולה, לא עלינו, לא עליכם, סופני, חס ושלום, לא יבוא ולא יהיה. אל שדאי שלה רפואה שלמה לכל חולה עמו ישראל, אמן. לפרט שלמה חי בן אסתר, אל שמרפא, ואת הילד, התינוק מאור, שמעון בר יוחאי בן עדי, אל שדאי רפא אותם רפואה שלמה, אמן. יהיה להם ניסים ונפלאות, אמן. לעשות להם שילוח הכן. לעשות להם מצוות שילוח הכן. תגיד, הרי אני שליח של פלוני בן פלונית, במצוות שילוח הכן. נכון שזה מחלוקת, כי כתוב, כי יקרא כאן ציפור לפניך. ואיפה החבר? החבר בבית. אני שליח של פלוני. אבל פה זה לא סתם חבר שהוא בבית. הבן אדם אנוס. אז אנוס אחמנה פטרי, פה ודאי אני אהיה שליח של מצווה. אז אני הולך לעשות שילוח הכן לרפואת פלוני. רואים ניסים ונפלאות. כי בורא עולם נשבע לזכות לבן זכר. אני עושה את זה כי השם ציווה בתורה הקדושה לקיים את המצווה הזאת. והזוהר הקדוש אומר שיש היכל בשמיים שקוראים לו היכל שילוח הכן. יותר מכל המצוות. שאמר הקדוש ברוך הוא נשבע אני. תראו במדרש ילקוט שמעוני. פרשת כי תצא. כתוב שם, אמר השם נדבך, נשבע אני בשמי הגדול. הוא הכר, היא הכרה, אם עשו שילוח הכן, אני נותן להם בן זכר. ולמה? ומשיח את הגוזלים, כתוב שהיכל שילוח הכן בשמיים נפתח, ואתה מקים ומרים שם ומקדם עוד קצת המשיח בעוד כמה צעדים, לגאול את עם ישראל. בורא עולם אמר, אתה עושה לכבודי לגאול את עם ישראל. אני נותן לך בן זכר, שיגר עם ישראל תלויה גם בשילוח הכן. כל המצוות, לכן גדולי ישראל, למה אמרתי, אבא בסלי יצא ולחפש? אבא בסלי אמר לה, לשמה שלו, עכשיו יוצאים לחפש כן. והתחיל לטייל בכל מיני מקומות שיש עצים ומחפש את הכן. הרב סלמן מוצפי, אבא של הרב בן ציון מוצפי, היה צדיק קדוש, גם יוצא לחפש, הבן ישחר יוצא לחפש, רבנו ארי יוצא לחפש, מרן החידה יוצא לחפש, אתם מבינים?